בואו איתנו לפתוח שוקולד דובאי. תראה איך זה נראה חכו. מתחיל איתי. בואו נקרא כבר את זה. לא צריך לקרוא. אני רוצה לפתוח את זה. לא. זהו. נו. שברת את זה. שתתנו. אגרסיבית. יאללה, תואמים. תואמים. בגלל שהוא קטן, ואתם הרבה אחים, ואנחנו נחלק את זה. אני תואמת את זה. כמובן לא לשכוח לברך, כן? על מה? אני חושב שזה מזונות. מזונות? רגע, לא. שהכל. שהכל? לא מזונות, כדי זה מזונות. נחתוך ונראה לך. טוב, עכשיו חתכנו. והגעת. נעלה תואמת הראשונה. יאללה. טוב, יאללה. אמא את השנייה. נו. הנה. ברוך. ברוך אתה אדוני אלוהינו. בורא מיני בזרות. אמן. הכל גם טעים. קריספי. זהו, אימא. אתם חייבים. חדשבי. שעת לו. אין טעים. כדאי לכם. תדע לכם לקנות. אז זה נשמור לינתיים. כן. את זה. זה אתם תאכלו וזה לינתיים. טוב, תגידו לנו שהיה טעים. להתראות. היה טעים.